הרבה זמן שאני עובדת על מתכון ללחמניות קוסמין שייצאו באמת אווריריות ועם מרקם מושלם. אחרי אין ספור ניסיונות הגעתי לתוצאה המדויקת, והגיע הזמן לשתף אתכם בסוד שלי ללחמניות שהן פשוט עננים. בשונה מהלחמניות הקנויות, הן לא מכילות חומרים משמרים, אין בהם ביצים ואפילו אין בהם גרם של סוכר. בואו נתחיל. נתחיל בקערת המיקסר. נמזוג 2 כוסות ו3/4 מים חמימים. שימו לב, חמימים ולא חמים מדי. נוסיף 2.5 כפות של סילן ללא סוכר, 2 כפות של שמרים יבשים, ונערבב היטב. נחכה כמה דקות לתסיסה. איך יודעים שזה מוכן? כשמופיעות בועיות קטנות על פני הנוזל, זה תסס. עכשיו נוסיף את הקמחים. 0.5 קילו קמח קוסמין מלא, כמובן מנופה, ו0.5 קילו קמח חיטה 80% מנופה. השילוב בין שניהם זה הסוד ללחמניות אווריריות מאוד. אנחנו עובדים עם וו לישה ועובדים במהירות נמוכה. אנחנו רוצים לתת לבצק לפתח את הגלוטן שלו. אנחנו נלשים את הבצק עד לאיחוד לפני שאנחנו מוסיפים כף מלח ורבע כוס שמן. לאחר מכן נמשיך בלישה עוד 10 דקות שלמות. אם חסר לכם קצת נוזלים, אפשר להוסיף כף או 2 של מים. הבצק שמתקבל צריך להיות מעט דביק. נעצב לכדור ונניח לו לטפוח כשהוא מכוסה עד להכפלת נפח. שימו לב, ההטפחות הם שלב קריטי לאווריריות המאפה, אז בבקשה אל תקצרו תהליכים כאן. אחרי שהבצק תפח יפה, נוריד לו את הנפח בעדינות ונעבור לחלוקה. אני מחלקת את הבצק ל18 כדורים, כדי שכל הלחמניות יצאו בדיוק באותו הגודל ויעפו בצורה אחידה. אני משתמשת במשקל. אצלי כל כדור יצא 96 גרם בדיוק. אם אין לכם משקל בבית, זה ממש בסדר. אתם יכולים לגמרי לחלק לפי העין. המטרה היא לקבל כדורים שווים פחות או יותר, בכדי שבסוף נקבל תבנית אסתטית שבה כל הלחמניות זהות ומוכנות לאכילה. נכסה את חתיכות הבצק ונתחיל לעגל. תראו איך אני עובדת. אני מכניסה את הקצוות למרכז בזמן שאני תופסת את קצה הבצק ביד השנייה. ברגע שהכנסתי את כל הקצוות כלפי פנים ואני רואה שקיבלתי מעין צורה עגולה, אני מתחילה להדק היטב עם האצבעות ומגלגלת לצורה אחידה. חשוב מאוד, גם בשלב הזה וגם בשלב עיצוב הלחמניות. תשמרו את שאר הבצק מכוסה כדי שלא יתייבש ויקבל מעין קרום, מה שבעצם ישנה לו את המרקם. עכשיו נעבור לשלב העיצוב הסופי ללחמניות ארוכות ויפות. ניקח כל עיגול בצק ונרדד אותו לצורה של מעין מלבן. המטרה היא ליצור בסיס רחב ואחיד לפני הגלגול. הסוד כאן הוא בעצם בטכניקה. נתחיל לגלגל את המלבן מהצד הקרוב אלינו כלפי פנים בצורה צפופה. בסיום הגלגול נהדק את קצה הבצק היטב לאורך כל הלחמניה כדי שהיא לא תיפתח בזמן התפיחה והאפייה. לסיום ניתן עוד גלגול קטן וקליל על משטח העבודה כדי להגיע לאורך הרצוי. והנה הן מוכנות לשלב הציפוי. לציפוי יצרתי תערובת עשירה של 0.5 כוס שיבולת שועל דקה, 0.5 כוס סומסום מלא, 1/3 כוס צ'יה, 1/3 כוס זירי פשטן ו0.5 כוס קטף. נערבב את הכל יחד עד שמקבלים תערובת יחסית אחידה. כדי שהכל ידבק בצורה מושלמת ללחמניות, נתחיל להכין תמיסה. כוס מים חמימים עם 1.5 כפית של סילן ללא סוכר. נערבב יחד לאחידות, ולאחר מכן נטבול כל לחמניה קודם בתמיסה, ולאחר מכן בתערובת הזרעים. אני אוהבת שכל הלחמניה מצופה מכל הכיוונים, אבל אפשר גם רק מלמעלה. שימו לב איך הן נראות לפני האפייה. נעביר למגשים עם נייר אפייה וניתן להם תפיחה שנייה. שימו לב, זה שלב חשוב, לא לקצר. הכפלת נפח זה עמידה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-200 מעלות בתוכנית טורבו, נאפייה 14-15 דקות, לא יותר. החום הגבוה בשילוב תפיחה נכונה יניבו לכם מאפים מדהימים ורקים בצורה בלתי רגילה. אין דבר יותר כיפי מלחמניה טריה עם ציפוי קראנצ'י והמרקם הענני מבפנים. רוצו להכין ואל תשכחו לספר לי איך יצא. ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ.